אוקיי, אז אנחנו היום שיעור חגיגי לכבוד חנוכה, פרשת מקץ וכמה מילים על חנוכה. אז תמיד שיש לנו חג שנופל לנו על פרשה, או פרשה שנופלת על חג, אני אוהבת לחפש את הקשר, או אם יש קשר, או מה, איך אנחנו יכולים לקשור את הפרשה לחג. דיברנו כבר על זה פעם שהאדמור הזקן אמר של חב"ד, שצריך לחיות עם הזמן כשקוראים את הפרשה. זאת אומרת שיש משהו בעניין של האנרגיה של הזמן שמדבר אלינו בזמן של הפרשה, מה שהיה אז, אותו זמן שעובר לנו בין הדורות, שיש סיבה למה אנחנו קוראים את הפרשה דווקא עכשיו. יש משהו בזמן, וצריך למצוא בתוך הפרשה, או לא צריך, ברגע שקוראים אותה זה עולה לבד, דברים שמדברים על כל אחד ואחת שנוגעים לחיים שלה עכשיו, בזמן, בימים ההם, בזמן הזה, ממש. אז הפרשה שלנו של השבוע, פרשת מקץ, מדברת על יוסף שיוצא מבית האסורים, הופך להיות, פותר את החלומות של פרעה, הופך להיות יד ימינו, המשנה למלך, הופך להיות המשביר המרכזי במצרים, והאחים שלו מגיעים, כי יש רעב כבד, מגיעים לשבור שבר במצרים, לקבל אוכל ממצרים, הוא מאשים אותם בזה שהם מרגלים, ומבקש מהם בתור הוכחה שיסעו בחזרה, לא יסעו, כאילו, יעלו לגמלים, יחזרו בחזרה לכנען ויביאו את האח הקטן שלהם בתור הוכחה שהם לא משקרים. הם מביאים את בנימין, וכשהם הולכים לחזור בחזרה להביא את אבא שלהם, כי עכשיו הוא צריך עוד הוכחה, הוא מחביא בתוך השק של הדברים של בנימין, על החמור, האתון, הגמל שלו, גביע. את הקוס שלו, של היין, את הגביע של היין. ובגלל הגביע הזה, נהיה לנו שבעצם בנימין נשאר, ובגלל שבנימין נשאר, יוסף, יעקב וכל המשפחה יורדים לארץ מצרים, והנה מתחילה גלות מצרים. אז יש לנו כאן גביע קטן, משהו קטן נורא, שמשנה עוד הפעם מהלך שלם של היסטוריה. עכשיו, הפעם הסתכלתי בתורה, מתי בפעם הבאה מופיע גביע בתורה. יש את הגביע הזה שאנחנו מדברים עליו בפרשה הזאת. מתי הפעם הבאה שיש לנו גביע בתורה? בפעם הבאה שיש לנו גביע בתורה, זה בספר שמות, בפרק כ"ה. כ"ה זה גם חנוכה, כן? בפרק כ"ה של ספר שמות, יש לנו עוד פעם מוזכר גביע, בהקשר של המנורה. כתוב, ועשית מנורת זהב טהור, מקשה תעשה המנורה, ירחה וקנה גביעיה, כפתוריה ופרחיה ממני יהיו, שלושה גביעים משוקדים בקנה אחד כפתור בפרח, ושלושה גביעים משוקדים בקנה האחד כפתור בפרח, ובמנורה ארבעה גביעים משוקדים כפתוריה ופרחיה. מנורת הזהב, זה בפרשת תרומה בספר שמות, שהקדוש ברוך הוא נותן למשה הוראות, איך לבנות את המשכן, איך לבנות את ארון העדות, ואיך לבנות את המנורה. המנורה שבתחלה ליוותה את בני ישראל במדבר, ובסופו של דבר הגיעה לאן? לבית המקדש. נכון? אותה מנורה שהיוונים בחנוכה טימאו. אותה מנורה שעמדה בבית המקדש, היוונים הרסו ושברו וניפצו ולכלכו, ועשו שמות שם בבית המקדש. אותה מנורה שהחשמונאים, כשגמרו את המלחמה ביוונים, כשניצחו את המלחמה והגיעו לבית המקדש, מצאו פח קטן של שמן, עוד פעם קטן, משהו קטן, גביע קטן, פח קטן של שמן, שהספיק להדליק את המנורה לא רק יום אחד, אלא שמונה ימים. אז זה כזה מין סיבוב כזה שאנחנו עושים עם הפח הקטן, עם הגביע, והגביעים של המנורה והפח הקטן, ולי זה מקשר את הפרשה לחנוכה, כל הסיפור הזה. עכשיו, פח קטן גם, כשקראתי על הפח הקטן, נזכרתי שבפרשה הקודמת, או שתי פרשות קודם, דיברנו על יעקב, זה היה בפרשת וישלח, זה היה בסוכריה של שבת, זה לא היה בשיעור, שכתבתי על יעקב, ומי שלא קורא עברית, לא חבל לנורא, לא מקבל את הסוכריות האלה. דיברנו על יעקב שמגיע הלילה והוא יודע שעשיו מגיע עם 400 חיילים
הוא נורא נורא מפחד, אבל הוא מחליט לעשות את הצעד שהוא עושה, הוא מעביר את כל המשפחה, את כל המחנה, מעבר לירדן, לצד השני לארץ כנען, הוא אומר, ומחלק את המשפחה לשתי מחנות, ואומר, לפחות אם מחנה אחד יושמד, יהרג, יישאר, חצי מזה יישאר לפלטה. כאילו, הוא מזיז את כולם מהדרך בעצם של עשיו. אבל אז מסופר לנו שאחרי שהוא העביר את כולם, הוא חוצה בחזרה את הירדן אל הצד השני. למה? רש"י כותב להביא פחים קטנים. אני הבאתי, מה? שהוא שכח פחים קטנים. רש"י כותב, וכתוב, ויבטא יעקב לבדו ויאבק איש עמו עד עלות השחר. הרשב"ם מסביר, ויבטר יעקב לבדו, כלומר שהעביר את כל מה שיש לו, שלא יהיה צריך להעביר עוד, וכדי לברוח מהדרך של עשיו. ואז רש"י כותב, ויבטר יעקב שכח פקים, או האמת היא שאומרים פקים בעברית, אבל כדי שלא נתבלבל נגיד פחים, זה אמור להיות דגש בפחף. פחים קטנים וחזר חזר אליהם. אז נשאלת השאלה, כאילו מה אתה חוזר בחזרה בשביל פחים? כאילו אתה בסכנת נפשות, עשיו בדרך להרוג אותך. תשאר בצד השני עם המשפחה שלך, עם העבדים שלך, עם המשמר שלך. אמנם אתם לא צבא, אבל בכל זאת, אנשים מסביבך. מה אתה חוזר בשביל כמה קדים קטנים? מי צריך אותם בכלל? אז מסביר, הבן איש חי מסביר נורא יפה, והוא אומר שכתוב, איפה זה כתוב? רגע, תנו לי להיזכר. רגע, אני מחפשת את הפסוק שנייה. הנה, צדיקים חביב עליהם אמונם יותר מגופם. אני לא זוכרת אבל איפה זה כתוב. הנה, רבי אליעזר כתב במסכת חולין בגמרא, כתוב, ויוותר יעקב לבדו שנשתייר על פחיו הקטנים, מכאן לצדיקים שחביב עליהם אמונם יותר מגופם. מה זאת אומרת? שהרכוש שלהם יותר חשוב להם מהגוף שלהם, שהוא מוכן לסכן את הגוף שלו בשביל להביא כמה פחים קטנים. אתה כל כך עשיר, יש לך כל כך הרבה שיצאת עכשיו מחרן, מה אתה צריך את הפחים הקטנים האלה? והוא מסביר, הבן איש חי, שהסיבה היא שצדיקים גדולים מבינים שכל מה שיש להם, כל השפע שיש להם, כל הטוב שיש להם, מגיע מהקדוש ברוך הוא. ולכן גם הדברים הקטנים, שלום לרב, בוא, בטח, בטח, תיכנס, בוא תשב איתנו, אני רק אגמור לספר להם מה שאני מספרת. כן, שהסיבה שחשוב לצדיקים, כל דבר שהקדוש ברוך הוא נותן להם, בין אם זה רכוש גדול ובין אם זה רכוש קטן, אז זה להראות לנו שאפילו הפחים הקטנים האלה היה חשובים מספיק בשביל לחזור ולקחת אותם. אז יש לנו את הפחים הקטנים של יעקב, ואת הפח הקטן של השמן, ואת הגביע של יוסף של בנימין, ואת הגביעים שבמנורה, וזה כל זה סיבוב עושה לנו, מקשר לי לפחות, בין הפרשה לחנוכה, והרב כאן ידבר איתנו כמה מילים על חג. זה הרבה עבודה, לעיין בספרים, אני בודק כמעט כל שבוע את כל המאמר, זה הרבה מקורות, באמת כל הכבוד לך, אין מילים. תודה רבה. לפני 5 שנים ביקשתי ממנה את הדבר, ראיתי שיש לה את היכולת הזאת, אבל אני רוצה שתדעו שכל אחד מהם יכול לחצות, אני אפילו הייתי מציע לכם לעשות משהו, אני עשיתי את זה בסטטן איילנד. כל שבוע, כל אחד מכם תכין משהו, 3 דקות, 2 דקות תגיד, עד שבוע, יהיה אחרי זה עוד שבוע, כל אחד תכין משהו. זה לא בשביל לדבר, זה בשביל להרגיל אתכם לראות את האוצרות האלה לבד. יש כל כך הרבה דברים יפים בתורה. יש מה שאתם רוצים, יש current event, יש מה שאתם רוצים. כל הכבודים, מוסר ומוסר, מחשבה. טוב, אני אגיד משהו קטן על חנוכה. תמיד חנוכה יוצא בשבתות של פרשת וישב, ומקץ, לעולם, זה אף פעם לא יוצא בשבתות הקרוב. וזה מעניין שבשתי השבתות האלה זה תמיד פרשיות שיש לנו הרבה חלומות. יש את החלומות של יוסף, שני החלומות הראשונים של יוסף, ויש אחרי זה את שני החלומות של שר המשקים ושר המפים. ואיך שגוברים, יש את החלומות בפרשת מקץ של פרעה. עכשיו באמת, החלום
הגמרא אומרת שהחלום זה מתייחס לאדם, מה שאדם חושב ביום, זה מה שהוא חולם בלילה. לכן האחים הם כעסו על יוסף, כשיוסף אמר להם שהוא רואה את עצמו בתור כוכב, והם כוכבים, הם משתעדים לו. אומר, תגיד לי, מה, המלוך תמלוך עלינו, המשול תמשול עלינו? אם זה רק חלום, אז מה הם באים אליו בטענה? ככה חלמתי, חלמתי, מה אתם רוצים ממני? אבל לא, החלום זה לא מה שחלום, זה מה שאדם, אדם חולם אליו מתוך הרהורי ליבו. אדם חושב על זה ביום, זה מה שהוא חולם על זה בלילה. לכן יעקב אבינו שהוא חלם, הוא חלם על כיסא הכבוד, הוא חלם על מלאכי אלוקים, ויוסף חלם מה שיראו לו מסר מן השמיים, אבל מישהו פרעה הוא יחלום רק על פרעה. ויש אנשים, תשאלו את הגברים שלהם, מה הם חולמים? יש כאלה חולמים שהם במרדפים, יש כאלה חולמים שהם בקזינו, כל אחד, you are what you dream, מה שאדם חולם, זה מה. אבל יש משהו קצת משותף, אני חושב, בכל החלומות. כל החלומות האלה הוא משהו שזה, הוא לא כדרך הטבע. החלום של יוסף זה כולם, כל האחים הם כולם יהיו גדולים בפני עצמם. שמעון ולוי הם היו נקראים הכי חלשים של האחים. כתוב בפרשת מקץ, בפרשת ניגש, מקצה אחיו לקח אנשים. כשהם הגיעו למצרים, אז הם חיפשו אנשים שיעבדו, לקחו את הכי חלשים, מי לקחו את שמעון ולוי? שמעון ולוי, שהם הכי חלשים, שהם היו בני 13, הם הלכו לקרב נגד עיר שלמה. עשו להם בטל, הם לקחו אותו כובע, עיר שלמה. אפילו הכי חלשים, הם היו חזקים. ודאי שכל אלה גדולים החזקים כולם, באים ליוסף, ובסוף הם משתחווים ליוסף. יש פה משהו, גם החלומות של פרעה. זה שמה שנראה הפרות המלאות ועד השלו נבלעים על ידי פרות דקות, סתומות, שנופות קדים. למה זה? זה בא ללמד לנו, יש משהו משותף. אל תתפעל מאדם מהגודל שלו, מהחוזק שלו, מהמראה שלו. אם לא מגיע לו, אז זה שום דבר. הוא יכול להיות מלא בהרבה דברים. או שהוא מלא, נגיד אם הוא בריא, או נגיד אם הוא בריא. יש לו חוסן כלכלי, זה לא אומר שאני יכול לקחת, עם כל החוסן הכלכלי שאני יכול לקחת רק אותו. מישהו בא אליו, אומר לי, כל פעם מבסוט, הולך חזק, מדבר חזק. מה אתה אומר, מה אתה? פעם אני מטפס לך אגב, זה שאת כמו חודש, מהמיטה כמו הורי קרה. לא, בעבר קמים זה קרה לו. עכשיו, אמרתי עכשיו, כשאתה בא אליו בבוקר זוקף כרוכים, תגיד תודה לגבי הוא זוקף כרוכים, כי יש כאלה זוקף כרוכים. אדם לא מודה אני לפניך. אני חושב שפעם בדקתי ויש רבי גוגל, אז אולי יש כמעט 1,000 אנשים, אני חושב, בממוצע כל לילה מתים שהם במיטת נשיקה, ושנקרא יושנים ולא קמים. אז זה דברים שקורים, אולי אתם לא שמעתי, יש בסדר 7 מיליארד איש, אבל זה דברים שכן קורים, זה דברים שיפתח את העין ומרשב, ותודה. אני סיפרתי בשבת, מישהו עמד לידי התפלל, ביום שני שעליו, והוא היה חתן, אמרו בת שפס, אחד משפחה מאוד מאוד אצילה, זה נקרא משפחת חוטר ישי, משפחה לבנונית מאוד מאוד מיוחסת, מיוחסת עד דוד המלך, גם עמידים, גם עשירים, גם חכמים, גם פיקחים, גם מוכשרים. חתן עם חברת יום שני בלילה. יום שלישי הבוקר הוא אלה איזה כמה כתמים על העור, הוא אמר, מה את הכתמים על העור? לא יודע, מה כדאי לבדוק? אבל טוב, ראשונה לשבע ברכות, מחר. הלכה למחרת והוא הגיעו שיש לה כן, סייר בדרגה, בדרגה מאוד גבוהה. אז מסכנים עכשיו החתה והקלה, כל לילה עשו להם, לא נראה, היום נגמר שבע ברכות. כל לילה בבית חולים, שבע ברכות, חתן מתחתן עם אישה ככה. אתה צריך לדעת ללמוד להודות על מה שיש לו. יש לך אישה טובה, יש לך בעל טוב, יש לך ילד טוב, יש לך תודי, צריך ללמוד להודות. לכן את מה שיש את על הניסים ועל הפורקן, איפה סתם הזה? בתוך מודים. מודים אנחנו לא חשב אותנו, על ניסיך, שתחמנת לא עליך, כל הזמן יש לנו ניסים. היה שכל אחד ישים לב, אמרתי שאת רוצה שכל אחד ניסים, כל אחד שירשום כמה ניסים קורה לו במהלך החיים, קורה לאדם הרבה הרבה ניסים. אבל הנקודה אני חושב שבאמת הכי חשובה שיש בה בחנוכה, שלא צריך להתבונן,
על מה בכלל הם הלכו להילחם, המכבים? המכבים זה היה בסך הכל משפחה אחת קטנה. יוחנן כהן גדול, והבנים שלו, שמעון, לוי, יהודה, חמישה בנים ואחות אחת. חמישה, משפחה אחת מתחילה, מכריזה מלחמה. אני אומר, תארו לכם, משפחת מועלם מכריזה מלחמה נגד ארצות הברית. משפחת כנפו, משפחת בוזגלו, מה זה אנשים יעוד? משפחה אחת, חמישה איש, נו, ובסוף ניצחו, אותו דבר. וכמו הדקות, את בלעות המלאות. הרזות, בלעות התמונות. הקטן, בסוף כולם משפחים, זה לא משנה, תלוי מה הקרבה של האדם לקדוש ברוך הוא. ולא יש הקרבה של האדם לקדוש ברוך הוא, אז שום דבר זה כבר לא משנה. אבל על מה הם בכלל יכולים להילחם? על מה הם יכולים להילחם? ושרצו שעם ישראל לא ישמעו שבת. לא ישמעו, לא ילמדו תורה. ולא יעשו את הראש חודש, ולא ישמעו את המצווה של ברית מילה. טוב, נגיד על ברית מילה, אני מבין שכמעט הרוב עם ישראל מקבל. אבל כל אדם ישאל את עצמו, אם היה קרב כזה היום, למי היינו מצטרפים? היינו מצטרפים למכבים? היינו מצטרפים ליוונים? יש כאלה שאולי היו מצטרפים ליוונים? שלפני שלוש מאות היה מישהו, איזה חבד מכחן, מניח תפילים, ציבלתי, כי אתה אומר, לא רוצים לתניח יותר תפילים ברחום. מה פתאום אתה מניח פה תפילים? שהמלחמה, השבת, כאילו הפרה הופכה להיות כלום. התורה היא לא מקום של סמלים, יש סמל וסמל, זה לא סמל. בן גוריון, לא זוכר בזה, אחד מהאנשים הכי חשובים, שהוא בא ונופף. ארץ ישראל היא שלנו, ארץ ישראל היא שלנו, הוא פתח תנ"ך. אז לא יודע מה אמר לו, אבו עבאס, אבו עלה, אבו ירד, לא יודע מה אמר לו. אמר לו, מה, אתה לוקח את התנ"ך הזה רק תוכנית כבקשתך? מה, אתה לוקח את זה רק קורא קטעים שבא לך? קטעים אחרים שכתוב שם זה לא מעניין אותך. הרי שם כתוב שם דברים חמורים אחרים שאתה לא עושה. אז פתאום לקחת לי קטע ונבחר ואותו אתה ממשיך. היה תנועה בארץ, תנועת מחתרת, קראו לה בילו. בילו, זה היה שושבות של בית יעקב לכו ודרכה. אבל הם המשכו את המשך המילים. ההמשך של הפסוק זה בית יעקב לכו ודרכה באור השם. יש המשך הפסוק. ב-1973, חרושצ'וב היה הנשיא רוסיה, אז היה תנועה בכל העולם, let my people go, let my people go. בניו יורק טיימס זה הכל הזמן, העיתונים שלו בכל העולם, עשו על זה שירים. מה זה let my people go? זה בפרשה של עוד שבועיים, שלח את עמי. יש עוד מילה אחרי זה, ויעבדוני. שלח את עמי. ויעבדוני, משה רבנו אומר, אני רוצה שתוציא את עמי צהר בישראל. למה? שמשמעו את זה בשביל שמור תורה ומצוות. התורה זה לא ספר סיסמאות, זה ספר שממנו אנחנו חיים. זה לא תוכנית כבקשתך. אז קודם צריך לשאול את עצמו, אם היה מלחמה הזאת היום, אם הוא היה מצטרף. הוא שמע לי, יכול לסרוף חמש מתחילות ונקה והתעמוד. אני אומר לו, איך? הוא אומר לו, ניקח זאת בלילה, אני קודם. סרוף אותה, סרוף חמש מול, לא אוכל אותה. אני אומר, רק חג של כולו, לקחנו את כל החג, הפכתי אותו מעדנים ואוכל ומסיבות. אני אומר שאני הולך למסיבות חנוכה, אני לא יודע אם זה מסיבה של מכבים או של יוונים. מה היה במה? כל זה שהם רצו ללמוד תורה. נו, מה אנחנו עושים? מראים שם רגע. אני זוכר, פעם באתי לפה למסיבה, מסיבה פורים זה היה. אני אומר לכם, מה זה שם? הוא היה בא, מה זה השיר של פורים? היה אובייק או מובה. איזה שיר, שאלתי, באיזה שפה זה? באפריקני. נו, בסדר, זה באנו לפורים, מה זה פורים? פורים זה כאן כל לא. היהודים הייתה אורה ושמחה וששון ניכר, מה זה אורה? אורה בתורה זה תורה. זה היה פעם הראשונה שעם ישראל קיבל את התורה מרצון. לא קיבלו אובייה כמו אורה. אז צריך לדעת שלהסתכל על המהות של החג, זה לא טקס סמלי. זה אנשים שהלכו לחיים ולמות שהוא ישמור על התורה. בין אלה המכבים, בין אלה הפורים. מה עשה מרדכי? הוא ישב בכיכר העיר ואמר, זהו. ועשו תענית שלושת ימים, לילה ויום, עצומו עליי. הם בשרצו להשמיד אותם. אבל למה זה איך להתחיל מסעודה לא קשרה, שאנשים רצו ללכת למקום שהוא לא קשר לאכול? מה לא קשר? אתה הולך, חוגג לי את פורים, עוזים בפורים,
אוכלים בו גם הגורים לא קשר, אז למה אתה חוגג? אתה מצטרף לפרסים, להמן או למרדכי? אין, אנחנו חוגגים. הנקודה שאני אומר לכם שהחגים זה לא טקס, זה לא רק משהו סמלי, שזה מהות, שזה תוכן. צריך ללמוד את המהות ואת התוכן, לא רק את, את מה שבא מסביב בתור... לא להפוך את העיקר, את הפה, את הפה לעיקר. היה זה רב חקרו לו על האדמור מקוצק. אמרתי, העולם הזה עובר, תסתכל, כל העולם זה, זה נוצרים ומוסלמים, ותראה את הדיקות הם עובדים בזה. אז במשפט אחד קצר הוא אמר, כל העולם עובד את השקר באמת, אבל אנחנו עובדים את האמת בשקר. לאמת אנחנו מתייחסים לשקר, הם מתייחסים לשקר באמת. טוב, אני רוצה שתמשיכו ונעלה מעלה מעלה. אמן. מה אמרת, אני רוצה שתביאו עוד יותר בשביל כולם. תודה רבה הרב, תודה רבה שבאת. תודה רבה. לילה טוב. אני רוצה להמשיך את מה שהרב בדיוק התחיל להגיד על פורים וחנוכה, שבאמת, כן, לא, אני בדיוק כתבתי על זה, שבאמת הרב וולבה מדבר על זה, דיברנו על זה כבר כמה פעמים על הרב וולבה, הוא מאוד עמוק, הוא מאוד פילוסופי, והוא אומר שיש שני חגים שאנחנו חוגגים בהם ניסים, שזה פורים וחנוכה. פורים באדר, חנוכה בחודש כסלב, ו... בפורים הגזרה הייתה על הגוף, להרוג את היהודים בגוף. למה? בגלל שהיהודים חטאו, החטא היה במשתה של אוכל, אז היה בגוף. מה קרה בחנוכה? הגזרה לא הייתה על הגוף, הם לא ניסו להרוג אותנו בגוף, הם ניסו להרוג את הנשמה, שלאט לאט נתרחק מהיהדות ולא נהיה יהודים יותר. אז הוא מסביר פה שעיקר הגזרה הייתה בגלל שהם התרשלו, בעבודה שלהם, לעשות את העבודה שלהם כמו שצריך בבית המקדש. כל מה שקשור לנר התמיד, כל העבודה של הכהנים בבית המקדש. והעבודה, כשמדברים על עבודה מבחינת תורה, מדברים על תפילה. תמיד הכוונה לתפילה. ולכן יש לנו בחנוכה את ההלל, שאומרים את ההלל. ההלל בא לחפר על החטא, על מה שלא עשינו בחנוכה, שזה העבודה של התפילה. מה זה העבודה של ההלל? ההלל זה הודיה. על מה באים להגיד הודיה? מה אנחנו אומרים תודה? התודה כן היה לנס. מה היה הנס בעצם של חנוכה? ניצחו מעטים את הרבים? אוקיי, אבל מה היה באמת הנס? הנס האמיתי היה, זה הנס שאנחנו חוגגים בהדלקת החנוכיה. הנס שהספיק השמן לשמונה ימים. ואומרים, למה אבל לא חוגגים גם את הנס הזה של המעטים על רבים? אז הוא נותן דוגמה, הרב רונן חזיזה, יש לו כזאת חוברת שנקראת... חמש דקות, לפחות חמש דקות תורה ביום. אז הוא אומר, הוא נותן משל. הוא אומר, תחשבו על בן אדם שבונה בית. בונה בית, בונה בית, בונה בית, ואז בסוף, כשגומר לבנות את הבית, שהוא עושה מסיבה, למה הוא עושה את המסיבה? לכל הקבלנים? לקבלן פלמר ולאלקטרישן ולרצף? לא, הוא עושה חנוכת בית לבית הגמור. זאת אומרת, כל העניין של המלחמה של החשמונאים היוונים, הייתה אמצעי כדי להגיע למטרה. מה הייתה המטרה? להחזיר את העבודה לבית המקדש, להחזיר את היהדות בחזרה לעולם, להחזיר בחזרה את העבודה של התורה, של התפילה, בחזרה לעולם. אז לא סלטתי. תוכלי. לא, זה מקליט, זה מקליט. אז כשאנחנו מדברים על תפילה, הרבה פעמים, אני לפחות יודעת את זה על עצמי, מאוד קשה לי להתפלל. תמיד שאני מחליטה שאני מתפללת, יש לי מיליון ואחת דברים, למה לא? למה לא להתפלל? למה עוד שנייה, עוד רגע, אחר כך וזה, ובום, נגמר לי היום. זה יש המון, המון, המון יצר הרע על העניין של התפילה. אז כשאני כן מצליחה כבר להתפלל, אחד הדברים שאני מתפללת אליהם באמת, זה לרצות להתפלל. כי לפעמים אנחנו אומרים שאנחנו רוצים משהו, אבל אנחנו לא באמת רוצים אותו, כי דפקטו אנחנו לא באמת עושים אותו, אנחנו רוצים לרצות, אבל אנחנו לא באמת רוצים, אנחנו לא באמת שם ברצון הזה. אז אחד הדברים שאני חושבת להתפלל עליהם, כשכבר מתפללים, זה באמת לרצות להתפלל. ולמה זה כל כך חשוב להתפלל? כי בתפילה אנחנו עושים שני דברים. אחד, אנחנו מודים על מה שיש, זאת אומרת, אנחנו מביאים למודעות של עצמנו קודם כל, את כל הדברים שכבר יש לנו. זאת אומרת, את הפוקוס על הקיים.
שזה דבר שגם כן קשה לנו איתו, בדרך כלל אנחנו נורא מרוכזים על מה שחסר, על מה שאין. זה דבר אחד. ודבר שני, יש לנו כאן הזדמנות באמת גם לבקש ולהתפלל על מה שעוד אין, על מה שחסר, על מה שאנחנו רוצים לשפר או להוסיף על, או אפילו לשמור כמו שהוא, שרק לא יהיה יותר גרוע. אז הרצון להתפלל זה דבר אחד. עכשיו, החזון איש כתב על עצמו שהוא זכה לתורה וליראת שמיים יותר על ידי תפילתו מאשר על ידי התמדתו. מה זאת אומרת? הוא אומר שלתפילה יש כזה כוח שלדעתו הוא נהיה כזה רב גדול, לא בגלל שהוא היה כזה מתמיד, אלא בגלל שהוא היה כזה מתפלל טוב. זוכרים, סיפרתי לכם עליו, זה שאמר עם תפילת המנחה, שהוא הגיע מירושלים לשאול אותו, זה החזון איש. והוא כותב דבר כזה, הוא כותב, בחור יכול לזכות להיות גדול בתורה, אף אם אינו כישרוני, גם אם יעמול בתורה. וכן, עכשיו שימו לב, זה אנחנו נכנסות, אם יש לו אמא או סבתא שמורידה עליו דמעות בתפילתה. זה המילים של החזון איש. אז גם אם אין חשק להתפלל, אם זוכרים את זה, שלתפילה שלנו יש כוח לשנות את הילדים שלנו, אם ממש, אז אין מצב שלא נתעצב לתפילה, או לפחות יהיה לנו יותר רצון להתפלל, יותר חשק להתפלל, להודות על מה שיש להתפלל. הרבי מלובביץ' אמר פעם, סיפרתי לכם, אני אחזור על זה עוד 100 פעמים, הוא אמר, אני תמיד שמח, אבל אני אף פעם לא מרוצה. שזה הרעיון של אני להודות על מה שיש, אבל לבקש על מה שעדיין אין. הרבנית ימימה, יש לי מגנטים כאלה שלה על המקרר, של כל מיני אמירות שלה. אז אחד הדברים שכתוב לי על המקרר זה, הקילומטראז' הגדול ביותר שאת מסוגלת לגמור הוא בתפילה. כי רק בתפילה אין מקום שהוא רחוק מדי. אפשר בתפילה להגיע להרבה מרבה מקומות. כפי שאנחנו עוברות לסיפורי הניסים שלנו, רק כמה מילים על חנוכה עצמה. חנוכה זה שתי מילים. חנוכה. חנו זה פארק, אבל בחילוף אותיות חנו זה נחו. בכף ה' בכסלב, החשמונאים, סיימו את המלחמה שלהם עם היוונים, הם נחו מהמלחמה, גמרו עם הקרב. אז בכף ה' בתשרי הם נחו. חנוכה, שתי מילים, חנוכה. זה המילים של חנוכה. באותם ימים של השבוע הזה של שמונת הימים עד שהגיע השמן החדש מביתר, אני חושבת, ממודיעין, איפה הגיע השמן החדש שעשו מודיעין, אני חושבת, בינתיים ניקו את בית המקדש ובנו בחזרה את המזבח כדי שאפשר יהיה להקריב שוב קורבנות, ואז עשו את חנוכת המזבח. זוכרת שדיברנו שיש שתי משמעויות למילה חינוך, חנוכה, חינוך מראשי תיבות. יש לנו חנוכת המזבח, חנוכה, וחנוכה זה ראשי תיבות של ח' זה שמונה, נ' נרות, שמונה נרות, ו' והלכה, כ' בית, ה' הלל. שמונה נרות והלכה כבית הלל. כבית הלל. הייתה איזה מחלוקת בין בית שמאי לבית הלל. מה זה נראית יפה היום, טוב עלי? כן, שמונה חנוכה. הייתה מחלוקת, לא ניכנס כרגע למה מחלוקת ומה היו הטענות, בית שמאי אמרו שצריך להתחיל עם שמונה נרות ולהפחית כל יום אחד, ובית הלל אמרו, לא, מתחילים עם נר אחד וכל יום מוסיפים עוד נר עד שמגיעים לשמונה נרות. אז כמובן אנחנו הולכים לפי בית הלל, כל יום מדליקים עוד נר בחנוכיה, כולם יודעים את הסדר, מתחילים בצד ימין, מוסיפים משמאל ומדליקים משמאל לימין, מימין. בצד ימין של החנוכיה, אבל מדליקים משמאל לימין. מהנר החדש לנר הפחות חדש. ואני בכלל שאני אסתכל על זה, אני אומרת לעצמי, אוקיי, בסדר, אז למה לא להדליק שמונה נרות כל יום? למה אחת, שתיים, זה כזה יפה שכל החנוכיה דולקת. למה כל יום לא שמונה להדליק? מה רע? וכאן מגיע הרעיון, עוד הפעם, שכמו שהרב הרגע דיבר על זה, שהעניין זה שיש כל מיני סמליות, כן? כל מיני סימנים לחגים, סימנים בראש השנה, סימנים בליל הסדר, סימנים בסוכות, וגם חנוכה מלאים בסימנים, אבל הסימנים האלה הם סמנים, זה מרקרס. זה בשביל שאנחנו נשים לב לדברים שיש בעומק של הדברים. מה יש בעומק מתחת לדברים?
ובעומק של הדברים, למה אנחנו מוסיפים כל יום נרות, אז קודם כל בפשט של העניין של העומק, זה כדי שנזכור שכל יום היה יום ניסי בפני עצמו. היום הראשון היה נס, היום השני היה נס, היום השלישי היה נס. אז נזכור את זה שכל יום בפני עצמו הוא נס אחד גדול, לא רק השמונה כמקשה אחת. אבל הסמן השני או הסימון השני הזה שיש לנו, זה הרעיון שאנחנו כולנו שרים בחנוכה, בנו חושך לגע, בידינו אורבה, כל אחד הוא אורקה, וכולנו אור, איתן, זאת אומרת, הלאה שחור, סורה מפני האור. אוקיי, אז יש לנו את ה... אז אנחנו מדברים על זה שאנחנו מכניסים נר אחד לתוך מקום חשוך, אז הנר הזה, את הסביבה שלו הוא מאיר. אבל כדי לגרש את כל החושך, צריך יותר מנר אחד. אז אנחנו כולנו, כל אחד מביא את הנר שלו, עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, וביחד כל אלה יכולים באמת לגרש, להעיף את החושך. אז, וזה גם בעצם השאלה כאן, שאנחנו בעצם שואלים על מה לשים את הדגש. אנחנו שמים את הדגש על החיובי או את הדגש על השלילי. כי אם אנחנו מורידים כל הזמן, מורידים נר, אז אנחנו בעצם שמים לב על זה שאנחנו מפחיתים מהרוע של היוונים. אבל אם אנחנו מוסיפים נר, אנחנו בעצם מוסיפים על הטוב. אז הרעיון, עוד הפעם, העמוק שיש מאחורי זה, זה הרעיון שאנחנו מוסיפים על הטוב, שאנחנו מתקדמים, מקדמים את עצמנו, שאנחנו עושים את זה בצעדים קטנים, ונותנים הרבה מקום לעניין של ההתמדה, של עוד צעד ועוד צעד ועוד צעד, ועוד פח קטן ועוד פח קטן ועוד פח קטן. הדברים הקטנים יש להם משמעות, הדברים הקטנים האלה מצטברים לדברים מאוד מאוד גדולים. זה יוצר מרחקים מאוד גדולים. הרמב״ם, שבדרך כלל לא נוהג להתרגש, הוא מאוד קורקטי לעניין, על חנוכה אומר, הוא משתפך ממש, והוא אומר, מצוות נר חנוכה, מצווה חביבה היא עד מאוד, וצריך אדם להיזהר בה כדי להודיע על הנס ולהוסיף בשבח האל והודיה לו על הנסים שעשה לנו. כן? אפילו אין לו מה יאכל, ייקח מהצדקה, מוכר כסותו ולוקח שמן להדליק לנרות. אפילו אם אין לו מה לאכול, שימכור את המעיל שלו ויקנה שמן להדליק את הנרות. למה? מה כל כך הרעיון הזה? כי הנס נעשה דווקא בשמן, בתוך השמן. והשמן מייצג את הנס הזה, בעצם מייצג את זה שהתורה לא נגדעה מהעולם. עצם זה שאנחנו החזרנו את בית המקדש, החזרנו את העבודה לבית המקדש, זה אנחנו, העם היהודי, הקדוש ברוך הוא עשה לנו נס שהוא לא יכחיד אותנו. התורה נשארה, היהדות נשארה, העם היהודי נשאר, וזה בעצם הנס שאנחנו חוגגים. אז אנחנו בזה מגיעים לחלק השני של השיעור שלנו, שאנחנו מדברים על נס. הרבה פעמים שואלים, אני תכף סוגרת את זה, מה זה בכלל נס? איך בכלל מגדירים נס? וזה מאוד קשה להגדיר נס, כי מצד אחד כל דבר זה נס, זה שאני נושמת זה נס. אבל כשאנחנו מדברים על נס, אז בדרך כלל אנחנו נגדיר נס כמשהו שהוא יוצא דופן מסדר הדברים הטבעי שבדרך כלל קורה. דוגמה, דור המדבר, שנולדו במדבר, האם בשבילהם זה היה נס שירד מן מהשמיים? זה לא היה בשבילהם נס, הם נולדו לזה. זה היה בשבילם מובן מאליו שיורד להם מן מן השמיים. אבל הדור שיצא ממצרים ופתאום ירד להם מן מן השמיים, עבוריו זה היה נס. אז עוד פעם, זה כמו היופי בעיני המתבונן, הנס קשור הרבה במי מדובר, מה המצב הטבעי שלו, איפה הוא נמצא. אוקיי? אני, השלג הראשון שאני ראיתי היה בשבילי תופעת טבע, נס. איזה יופי. הכלב שלי, זוכרת, הבאנו את הכלב שלנו מהארץ, הוא יצא החוצה, הוא לא רצה לחזור, התגלגל בתוך השלג, הוא היה מאושר, הוא פשוט היה מאושר. מבחינתו, כאילו, איזה נס. אז אני אבא עכשיו את ההקלטה.